כן, גם אורי גלר, אגב, טוען שהנשיא ביידן יהיה זקוק לסיוע רפואי משמעותי כדי לעמוד שם על הפודיום מול טראמפ. מקורבו של אומן החושים שנקלע בסוף השבוע לזירת עימות בלתי צפויה, כשדיבר על ביידן וההשפעה של אובמה על המהלכים שלו, תזכורת. איך נהיית שם דבר במדינת ישראל? כשבתי פה כמה דקות, אין לך שום דבר אינטליגנטי לומר. אתה חולה פרסום. כן. והדברים שאתה אומר על, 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 על ביידן, מדשדש, לא מדשדש, אתה יכול לנתח את המדיניות שלו. יש לך את הפאטוס של אשכנזים שהיו פה פעם בשנות ה-70, שאתה כאילו עוצר, עושה איזה פאוזה, כאילו אתה הולך להגיד איזה דבר אינטליגנטי, ואז אתה אומר את הדבר הכי בנה לי עלי אדמות. לא, תפסיק לדבר. זה קונספירציה. לא, לא, אתה לא מעניין אותי. אתה משחק את האינטליגנט פה. כן, עכשיו אורי גלר מצטרף אלינו. שלום, ערב טוב, מה שלומך קודם כל? ערב טוב שרון, עצם העובדה שאתה מראיין אותי, אז תקשיב לי טוב, הרייטינג יהיו גבוהים. זה יביא לכם מזל טוב, ברכות ממני, אמן. לתוכנית החדשה שלכם, בעזרת אוקיי? בעזרת השם, אוקיי לגמרי, בעזרת השם. בעזרת אני בטוח שאתה תפעיל את כל קסמך, מה שנקרא. אני עושה זאת. כדי שזה יקרה. תכף נדבר על ביידן וטראמפ וכל הדברים האלה, זה כמובן קשור, כי קראת לברק אובמה בשמו המלא ברק חוסיין, ואז פרץ העימות שראינו הרגע, לא? אז רגע, בואו קודם כל אני אסביר לכם שאני 55 שנה כבר מסתובב בעולם. אני תמיד הייתי אפוף בחולקי דעות, אלה שמאמינים לקוחות שלי, לא מאמינים, אבל זה היה בכלל בזירה פוליטית פה עם הלווינסון הזה. תקשיבו, אני אומר את האמת, אני אומר מה שאני יודע, אני מקושר לבית הלבן, ואני יודע דברים שכנראה אנשים אחרים לא בדיוק יודעים או לא רוצים להאמין, אבל בוא נחזור על זה, כן? ביידן בקושי הולך, ככה, שפלינג, הוא לא יודע איפה הוא, הוא לא יודע מי הוא, באמת, זה, אתה, ביידן מריץ את ארצות הברית? No way, אין דבר כזה, אבל מי מאחוריו? כפי שאמרתי, אובמה חוסיין. עכשיו, לא לכל מי שקוראים חוסיין הוא אדם אנטי-ישראל, אבל יש אידיאולוגיה מסוימת. ולפי דעתי, פה גם האידיאולוגיה פועלת נגד ישראל. חבר'ה, עצרו לנו את הנשק המדויק. באמת, come on. אז אני אומר את האמת, אני אומר את מה שעומד לי על הלב. קיצור, לא התרגשת בשורה התחתונה. לא, בכלל לא. תראה, ברגע שלווינסון מעלה לי את הכפית שלי, יש לי כפית הגדולה ביותר בעולם, המקופפת, עומדת מול המוזיאון שלי ביפו עתיקה. קיבלה סי גיניס. מה זאת אומרת? אין עוד כפית כזאת בעולם. הגדולה ביותר עומדת ביפו עתיקה, בארץ ישראל. מה הוא מתקיף את הכפית? קאם און. לפי דעתי, הוא אדם רדוד. ואמרתי לו את זה באנגלית, שלו. לא התרגשתי. ומן הסתם נראה את ההמשך בטוויטר. תגיד, בסופו של דבר, ביידן הוא זה שמזמין את טראמפ מקורבך לאימות. זה מפתיע אותך או שלא ממש? זאת בדיחה. בדיחה? זאת בדיחה. אני בכלל לא בטוח שביידן יחזיק מעמד מבחינה, אתה יודע, קוגניטיב, up here, עד הוויכוח הזה עם דונלד טראמפ. ואם באמת יבוא היום כזה, אז עוד פעם, זה הדעה שלי, my opinion, יש זריקות, כל מיני זריקות, pump him up, כל הדברים כדי שהוא יוכל בכלל לדבר. בוא נחכה לאימות הזה, אם בכלל זה יקרה. ומתי היה לך קשר עם טראמפ בפעם האחרונה? אני לא יכול לדבר על זה. מה שכן אני יכול להגיד לך, שבמוזיאון שלי, יש לי את הכובע שלו, הוא חתם לי על המצחייה. לא, זה בסדר, אבל אתם שומרים על קשר מעט לעת, יש לך איזושהי תחושה או ידיעה לגבי הבחירות המתקרבות בנובמבר? מה בדיוק? ללא ספק הוא עכשיו מוביל, אבל תשמע מה מצאתי בנובמבר. טוב, זה רואים בסקרים. וזה לא צריך אפילו חושים לכיפוף כפיות או כל דבר אחר. נכון, לא צריך. אתה פותח את העיתון, אתה פותח את גוגל. השאלה היא איך זה ייגמר ואם יהיה טוב, כי הוא קצת כועס על ראש הממשלה, אתה יודע, הם לא כל כך מדברים בשנתיים האחרונות. אני יודע את הכל, ואני רוצה להגיד לכם שברגע שאם הוא יהיה הנשיא, אז הכל יסתדר. הכל יסתדר, זה עצית, הכל מאחורינו. דרך אגב, אני רציתי להגיד לכם שמצאתי את השערות של דונלד בתוך הכובע שהוא נתן לי, כן? אז סימן שיש לי את ה-DNA של דונלד טראמפ. אוקיי. אני יכול לשכפל אותו. לגמרי. אורי גלר, תודה רבה שדיברת איתנו, ושערב נעים. תודה רבה לכם. אוהב אתכם, ושוב בהצלחה עם התוכנית. טוב, אנחנו בונים על הקדוש ברוך הוא כמובן. בוא, דני, תביא את הדבר הזה שקיבלתי מהרב שלי, הרב אור, חברים בשולחן, שימו לב, דולר של הרבה.